חייל, אסור לראות במחבל. תלטף אותו. תנשק לו את הקרחת. תנסה לדבר איתו. זה השטויות האלה, תגידו לי. הוראות פתיחה באש. אסור לראות. שנאמר, אל תירא ישראל. שפשו. תגידו לי, זה לא משוגעים. מה זה השטויות האלה? ושימדנו לך נשק. זה יוצא יפה בתמונות. הלו, נשק, מרימים, דורכים, בפעם, בתוך המוח. לא לזייף. לא לרדת לאזור שהוא יישאר חס ושלום באמצע. ישר לפרק. למה? זה רוצח. והבא להורגך השכם להורגו. נחש? טוב שבנחשים רצוץ את מוחו, טוב שבמצרים הרוג! זה חז"ל. מה המשחקים שמשחקים חיילים? הגיע לפה אז בספינת הטלנה, טלנה, הזבל האלה, רשעים ארורים, הטורקים הרשעים. מה עשו? נתנו, לקחו חיילים שירו להם כדורי צבע. נתנו להם, שיחקו איתם בפיינטבול, שיחקו איתם. תביא להם רובי מים לחיילים. תגיד לי, אתם רציניים? תגיד להם רובים כאלה עם החיצים, עם הדבק. תדביק לו פה אחד, רבנק, זהו. על הקרחת שלו. תגיד להם, אתם מסתלבטים? תגיד, אתם רציניים? יש דברים כאלה? אתם יודעים, בארצות הברית, רבותיי, ארצות הברית. שוטר, אומר לך, פתח את החלון, אתה באוטו, שתי ידיים שלך על ההגה. יד אחד שלך, ידם מההגה, יכול לראות לך בגולגולת. ולא אומרים לו כלום. לא מחבל, אזרח. למה? אולי אתה תירה בו. פה מחבל עומד לך עם מגדל. רגע, הוא ירה בך שירית בו. אבל אם היה יורה בי, איך הייתי יורה בו? לא משנה, אחרי שאתה מת, תירה בו. הנה, אתם מפגרים, אתם חולי נפש. מה הולך כאן? מישהו יכול להסביר לי? אף אחד לא ידע להסביר בכם. אתם יודעים למה? כי כשאדם יורד מהדעת, מהיראת שמיים, מדעת התורה, אין לו דעת בכלל. אל תשיבו שיש לו דעת, אין לו דעת. אתה יכול לשמוע שמאלנים, אתה שומע טמבל. אתה שומע בן אדם, טמבל, מדבר שטויות, שום קשר בין מילה למילה. תשמע, מה אז לך תגור אצלהם. תגור בעזה. תהיה גבר, כנס לשם, תגיד להם, אני שמאלני. שמאלני, בוא נראה בך ביד שמאל. מעניין אותם מי אתה, יא אבל, אתה יהודי, הוא מוריד לך את הגולגולת. מה אתה מקשקש לי בשכל?